במשך עשרות שנים קיימו בני עקיבא את המסורת של מסע פסח, והשנה נצא גם אנחנו, יחד עם כל סניפי מחוז ירושלים, למסע בערי הגולן שלא יישכח. יצאנו לבדוק מה זה בשבילכם מסע פסח. מסע פסח אין דברים כאלה. אנחנו עובדים על זה שעות, עד אמצע הלילה, רואים את כל הקומונריות, המדריכים, וכולם שמחים, מאושרים, מכינים לכם מסע מטורף. מסע פסח זה הזדמנות לצאת לארץ ישראל ולהפסיק להיות כל אחד בחור שלו ולהיות באמת תנועה שלה, מי שלא בא. מסע פסח זה חוויה אדירה, פרחים מלבלבים, האביב פורח, הכל טוב ומוכן, לקראת מסלול משגע. תצאו למסע פסח. בשבילי מסע פסח זה להתחבר הכי עמוק לארץ ישראל. מסע פסח זה חיבור בעצם של כל התנועה ביחד. יוצאים לטיול ככה לפני פסח, כמה ימים, הולכים יומיים, מטיילים, רואים שמש, ציפורים, הולכים ברגליים, מתחברים לארץ ישראל, מתגמשים עם השמש שלכם. משהו, חוויה בלתי רגילה, יוצאים מהכלל, משהו מדהים. אני חושבת שדווקא משהו מיוחד במסע פסח זה שכל החניכים מגיעים דווקא מתוך המקום הזה שאתה צריך אולי להישאר ולעזור בבית, אבל אתה מוצא גם את הזמן לצאת ולטייל ולהכיר את החניכים שלך קצת יותר, וגם החניכים מכירים את הארץ, דברים שלפעמים פשוט לא קורים בחיי היום, ואני חושבת שפשוט זה זכות של כולנו להגיע ופשוט. טוב, מסע פסח עבורי זה באמת המסע הכי כיף בשנה, המסע שכולם ביחד מתחברים, חניכים, מדריכים, קומונריות וכזה, כולם ביחד יוצאים לארץ וחיים בה ובאמת עובדים אותה ובעצם מביאים את התורה והעבודה שלנו לידי ביטוי. ואני חושבת שהדבר שהכי מדהים במסע פסח ובכללי במסעות, אבל בעיקר בפסח רואים את זה, כי זה באמת מסע שכולם יוצאים אליו, שפשוט כאילו מדריך שהוא גם מדריך שהוא לא כאילו מדריך של חניכה מסוימת, הוא יראה אותה נופלת, אז לא משנה מה, אפילו אם הם לא מאותו סניף, זה לא משנה, הם פשוט כאילו רואים מישהי נופלת וישר יבוא ויעזור לה, בעצם רואים את האחווה כאילו שיש בארץ ישראל. מסע פסח בשבילי זה הזמן שאנחנו יוצאים מהעבדות של כל השנה לחירות של המסע, זה הזמן שלי להיות עם חניכים שלי, זה הזמן של הכיף, שאנחנו עוזבים את כל הבית, עוזבים את כל החיים, פשוט יוצאים ליהנות, כל החבר'ה ביחד. כמו שבני ישראל יצאו ממצרים, זה היציאה שלנו בתור בני עקיבא. מסע פסח, וואי, קיצור מטורף. וואו.